לטייל ביער ורואה אריה. האריה ישן, אבל פתאום קם אריה ותופס את העכבר. איזה כיף, איזה כיף, איזה יופי, יש לי ארוחת צהריים. אני רוצה לאכול אותה עכבר המות. אריה טוב, אריה הקם, בבקשה, תן לי ללכת. אני אהיה חבר שלך ועזור לך תמיד. האריה כעס מאוד שהעכבר קטן רוצה לעזור לאריה גדול, ושהעכבר קטן רוצה לחיות לאריה גדול. האריה צחק וצחק. הא-הא-הא, אתה יכול ללכת עכבר קטן, אבל אתה לא יכול לאריה גדול והזק. אני מחפש משהו גדול וטעים לאכול. אני רעב מאוד, גם המשפחה שלי רעבה. אני יכול לעזור לך, אתה יכול, ואני למצוא אריה, אוטפוס אותו חזק חזק. אחרי שבוע האריה נתפס ברשת והתחיל לצעוק חזק חזק. שמע העכבר את האריה ורץ מהר לעזור לאריה. הרשת האריה יצא לחופשי. אתה רואה? עכבר קטן יכול לעזור לאריה גדול. מוסר השכל, טובים השניים.